בסרטון של היום אני הולכת להתמודד עם כל המאה פחדים הכי מפחידים וקיצוניים שלי ברובלוקס. אז למשחק קוראים פוביאז, וזה בעצם מדבר על כל הפחדים שיש, ואנחנו הולכים עכשיו לחקור את המשחק הזה ולראות איזה דברים קריפיים אנחנו יכולים למצוא, ובאמת להתגבר על כל הפחדים שיש לי. והאמת שאני לא מזמן התגברתי על אחד הפחדים הכי גדולים שלי, אני לא יודעת אם אתם גם שמים לב, אבל בעצם הסתפרתי, עשיתי תספורת אחרי איזה 3 שנים שלא הסתפרתי, וזה באמת פחד שלי, ועוד בכלל ללכת עם קוקו וככה, אז תכתבו לי בתגובות אם אהבתם את הלוק החדש שלי. וזהו, אז אני התגברתי על הפחד שלי תספורת, ועכשיו הגיע הזמן להתגבר על פחדים קצת יותר רציניים, אבל ברובלוקס. לחלק מהפחדים האלה גם כתוב, יש פה שלט אזהרה, אתם רואים? כאילו, very disturbing. אני לא רוצה לדעת מה זה אומר, אבל אני הולכת לחקור פה את הפחדים שבאמת מרגישים לי הכי מפחידים. אני חושבת שנתחיל קודם כל, בגלל שזה התחלה של הסרטון, אז נתחיל ממשהו קצת פחות מפחיד, ואז נעבור לפחדים היותר קשים ככל שהסרטון יתקדם. זה נראה ממש ממש מפחיד. זה באמת השם של הפחדים האלה האמיתיים, כאילו אני יודעת שארקנופוביה זה באמת פחד אמיתי מעכברים. סרטון חינוכי שמלמד אותנו שמות של פחדים. לא יודעת עד כמה המידע הזה יהיה לכם שימושי בהמשך, אבל טוב לדעת. זה פחד טוב להתחיל איתו ראשון. ביבי. ביבי לא פוביה. לא, זה לא פחד מראש הממשלה, זה יותר פחד מספרים. אוקיי, אז כתוב שזה very disturbing. אני לא מאמינה שפחד מספרים יכול להיות כזה גרוע. טוב, יאללה, בואו ננסה. אימאלה, אני בספרייה, זה כן נותן תחושה קריפית, ואני גם שמעתי איזושהי נביחה או משהו בהתחלה. יש פה חץ שאומר לי להיכנס לחדר הזה. תשמעו, חוץ מזה שהמקום קריפי, כאילו אני לא רואה פה שום דבר קריפי. מה זה? אימאלה! לא, תברחי! זה אמיתי? רגע, זה חלק מהמשחק? איך זה בדיוק פחד מספרים? יש שם דמות קריפי! מה זה עשה? מה זה כתוב פה? Don't look away? ריפ? אוקיי, ספרייה קריפית. כולנו אוהבים ספריות קריפיות. מה זה החדר הזה? יש פה כפתור. הוא נדד ונדד, חשב וחשב, עד שהוא הסתכל מאחורי המדף, ואז כל הבעיות שלו נעלמו. מה הוא צריך לעשות פה? יש פה עוד איזה... לא, לא! איך זה בדיוק פחד מספרים? הרי חד משמעית יש שם גם יצורים מוזרים, חייזרים כאלה, בתוך האפלה. אוקיי, נקסט. אנטידפוביה, fear of ducks. טוב, אז מי שבאמת יש לו פחד מברווזים, פינת ההאכלה הזאת באמת לא הולכת להיות בשבילו, אבל זה לא כזה מפחיד. היי, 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 הברווז הזה רודף אחריו! לא! הם רודפים אחריו והם מנקרים אותו למוות! או, וואו, יש פה גם מכוניות, זה גם אמצע כביש סואן כזה. היי, היי, לא, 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 אל תנשנש אותי, ממש ממש לא. לא, ברווז, עזוב אותי, עזבו אותי, עזבו אותי בשקט! לא, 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 לא! טוב, חזרה לפוביות. אוקיי, אוקיי, מה נבחר עכשיו? מה נבחר עכשיו? אני רוצה משהו שהוא כאילו ממש ממש מלחיץ. Fear of heights, יואו! אומייגאד, פחד גבהים זה אחד הפחדים הכי ארורים שלי, באמת. בוא נראה אם יש פה משהו שכאילו ילחיץ אותי. פה נראה לי שאני צריכה... אוי ובוי. לטפס לאט לאט לאט. היי, אני יכולה לעשות את זה גם אחורה. אבל בגלל שזה בתוך משחק זה לא נראה כזה מפחיד, כי זה גם רק ללכת ישר. זהו, כל הפואנט הזה לחטות פה. אוקיי, אפשר להגיד שהצלחתי להתמודד עם הפחד הזה בהצלחה ברובלוקס. אגורפוביה. Warning very disturbing. כמו שאתם רואים, יש פה את השלט הזה שאומר אזהרה, שזה הולך להיות ממש ממש מטריד. זה בעצם הפחד מסיטואציות שיכולות לגרום לכם חרדה או חוסר אונים. אוקיי, זה לא נשמע כיף במיוחד. אוקיי, אז אני מתקדמת לאט לאט. אוי, זה מפחיד, זה מפחיד ממש. זה ממש מרגיש כמו המנהרות, המנהרות של החמאס. אוי, באמת משהו זז. אני לא רוצה להגביר את הווליום, אני מפחדת. דווקא מהפחד הזה, זה לא נראה לי פחד שכדאי להתגבר עליו. יודעים מה, אולי זה היה רעיון רע אחרי הכל. מה זה, מה יש שם? יש שם כלוב? רדיו? זה רק קופסת רדיו. לא צריך לפחד מכלום. זה סתם שטויות. אוקיי. למה הכל חשוב? אני אמורה להתקדם לפה? אימאלה. אני מזיעה... יש פה ראש רובלוקס ענקי שבא אחריו! לא!
deleted, you were kicked from this experience and don't come back. עוד לא הספקתי לעשות כלום. Fear of stairs? מדרגות? מה כל יכול להיות כבר כל כך מפחיד במדרגות? אוקיי, טוב, בואו ננסה. Oh. Oh shit, מה זה? יש פה אנימציה. Oh, wow. זרקו אותי לשם? בחרו בי ספציפית בשביל לחקור את SCP-087. אוקיי, אז הם לא יכולים לשמוע אותי, אבל הם כן יכולים לראות את המצלמה שלי. אוקיי, אפשר... אולי תוציאו אותי מכאן, מה דעתכם? לא בא להם, הם לא פותחים, לא, באמת, אוקיי. אף אחד לא הולך לפתוח לי את הדלת, אז אני פשוט אתחיל. היי, יש פה מספרים. כאילו, זה פשוט מלא מלא מדרגות, זה עד עכשיו... כאילו זה בהחלט קריפי שלא תבינו אותי לא נכון, אני משקשקת. עד פה זה רגיל לגמרי, שום דבר לא קרה, אני גם לא שומעת רעשים. מה עשית? איך... או, כנראה שהדמות שלי עצבנה את הביג בוס, ואז בגלל זה זרקו אותי לפה כדי לחקור. מה קרה בפעם הקודמת? מה קרה בפעם הקודמת? אולי תספר לי? מה זה כאילו, זה הכלא שלי? כי עשיתי משהו ממש ממש רע לבוס והבוס התעצבן עליי ועכשיו אני תקועה פה בגרם המדרגות הזה? 13 זה מספר של השטן. משהו אמור לקרות פה? כאילו כרגע לא קרה שום דבר, אבל יש מישהו בווקי טוקי שמדבר איתי. אוקיי, אני חוזרת אחורה. שניסיתי לעלות למעלה, הוא לא שומע את המיקרופון שלי. הוא יודע שניסיתי לברוח חזרה למעלה. אוקיי, טוב, הוא לא מסכים לי. הוא לא מסכים לי לעלות חזרה למעלה, אז... מה זה היה? אני לא דמיינתי, אני בהחלט לא דמיינתי. משהו יצא פה מהקיר. תעשו רירו לפוטאג'. אני די בטוחה שלא דמיינתי. לניסוי לפחות קראו 087, אז אני כרגע ב-19. אני ממש ממש איטית, כי אני מפחדת לרדת במדרגות. אין, לא קורה פה שום דבר. אני אמורה להיות כבר בחצי, אם זה באמת נכון, התיאור שלי לגבי ה-80. די, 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 מספיק. יש פה איזה ילד קטן שרץ עכשיו במדרגות. הוא רץ עליי במדרגות. אני יכולתי להישבע שראיתי משהו. אני ראיתי אותו עוד הפעם! יש פה... אני מזיעה! יש פה מישהו איתי! יש פה איזה רוח רפאים או משהו! יש פה איזה רוח רפאים! וזה היה בצבע שחור, אימאלה! אני פשוט הולכת. מה זה? יופי! מצחיק מאוד! טוב, זה עד עכשיו היה הכי מפחיד, למרות שלא באמת קרה משהו ולא באמת היה אפילו ג'אמפסקר רציני, זה פשוט היה נורא נורא מפחיד. בגלל, לא יודעת, כל הווייב שם היה מפחיד. בואו נראה מה הפחד הבא שהייתי רוצה להתמודד איתו. האוזניות נובה החדשות עכשיו בהנחה. אתם כבר מכירים את הציוד האיכותי של סטיל סיריז, אבל חכו עד הסוף, כי סידרתי לכם משהו שווה. קבלו הצצה לחדר הגיימינג החדש שלי, ותכתבו לי בתגובות אם תרצו סיור מלא. הדבר האהוב עליי בסטאפ זה המקלדת שלי, האייפקס פרו של סטיל סיריז. מקלדת מרווחת עם מקשים נוחים, זמן תגובה סופר מהיר למשחקים, שאפילו מגיעה עם משענת יד, ועם האפליקציה של סטיל סיריז, אפשר לעצב את RGB בסטייל איך שבא לי. ועוד מוצרים שווים של סטיל סיריז ממש עכשיו בהנחה של עד 40%, הקישור למטה בתיאור. דומטופוביה ותנאטופוביה. Fear of house and death. פחד ממוות? למי אין פחד ממוות? כולם מפחדים למות. ככה המוות נראה? אוקיי. זה פשוט חוזר אל ריפיט? שלום! הצטרפתם אליי, גם לכם יש פחד מ... אוקיי, חד משמעית יש שם משהו. אוקיי, פה יש עוד כל מיני דברים מוזרים. ביי, הורג אותם! לא, תקריבו את החיים שלכם למעני, אני בורחת, אני לא הייתי פה, הוא בורח, לא! המקום תופס אטום, יש פה אפילו לא! אני
אני לא חושבת שאפשר אי פעם להתגבר על משהו כזה. ושוב פעם מזכירה לכם להשאיר לייק, לעשות סאב כדי שאני אוכל להכין לכם עוד סרטונים מקדימים ברובלוקס, ותכתבו לי למטה בתגובות איזה פחד אתם הייתם רוצים הכי הכי להתגבר עליו בחיים שלכם. נראה לי שהפחד שאני הייתי הכי רוצה להתגבר ממנו זה הפחד שקשור לעבודה, כאילו שפתאום לא יהיו צפיות או לא יהיו לייקים, כאילו אני יודעת שזה נשמע מאוד מאוד שטחי, אבל זה פחד של כל יוטיובר שפתאום יפסיקו לאהוב אותו, שפתאום לא יצפו בסרטונים שלו, שאנחנו עובדים כל כך קשה עליהם. אז אתם מבינים, זה לגיטימי בסך הכל, אבל זה ממש ממש לא שטחי. זה כל עוד זה באמת העבודה שלי ואני נהנית ליצור לכם תוכן, אז זה באמת הפחד הכי גדול שלי שפתאום כאילו לא תאהבו אותי יותר. אבל אני בטוחה וסומכת עליכם בעיניים עצומות שאתם תאהבו את כל הסרטונים שאני אעשה ושאנחנו נמשיך עוד הרבה הרבה שנים קדימה. מה? באולינג פוביה אתם ממציאים פה? פחד מבאולינג זה נשמע ממש טוטי. אוקיי, בוא נמצא משהו אחר, משהו מעניין. איזה פחד נרצה להתגבר עליו? יודעים מה? אולי אני צריכה גם את העזרה שלכם. תכתבו לי עכשיו למטה בתגובות איזה פחד אתם הייתם רוצים להתגבר עליו. אולי כדי זה באמת אולי זה משהו של לייב. אם תרצו לייב שבאמת נתגבר על הפחדים גם ביחד, ואני אתגבר על הפחדים שלכם, ואתם תתגברו על שלי, אז תכתבו לי למטה בתגובות. קלסטרופוביה, כן. קלסטרופוביה זה אחד הפחדים הכי ידועים בכל העולם, כי יש את זה להמון המון אנשים, כמו פחד גבהים בעיקרון. קלסטרופוביה זה בעצם פחד ממקומות ממש ממש צפופים. טוב, זה פשוט אני לבד בביוב. לא, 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 זה עושה רעשים, זה עושה רעשים, זה עושה רעשים, זה עושה רעשים, תפסיק, תעזוב אותי בשקט. לא, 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 אני בורחת, אני מצליחה לברוח. עוד מאחוריי, הוא עוד מאחוריי, אני מקווה שהוא לא בא אחריי. נראה לי אני בסיבובים. זה הדרך החוצה, זה הדרך החוצה בביוב. בבקשה, בבקשה, תברחי. זה לא נותן לי, זה לא נותן לי לעלות, לא נותן לי לטפס. תברחי, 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 תברחי. פחד מ... אה? חורים מוזרים בצורות לא רגילות? אוקיי. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי את החייזרים האלה מטוי סטורי, צעצוע של סיפור. הם נראים בדיוק כמוהם. מי מפחד מעיגולים? בצורות מוזרות. וואו, בני אדם הם יצורים משונים אם הם הצליחו לפתח את כל הפחדים האלה. הרעש הזה בהחלט קריפי. ניצחתם. ניצחתם, אני יוצאת, אני... העיגולים הבלתי רגילים ניצחו, אוקיי? אני יוצאת. מה יש לנו כאן? הא, הנה זה! פחד ממערות. אוקיי, בוא ניכנס. וואי, זה מלחיץ. יש שם משהו! לא, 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 לא. זה עוד פעם אחד מהמשחקים האלה, שמשהו רודף אחריכם, שנראה כמו עכביש ענקי, וזה פשוט... מערה ענקית. דרך אגב, אם לא ראיתם עד עכשיו את הטיקטוק שלי, אז אני עשיתי טיקטוק ממש ממש מלחיץ. על יוטיובר נהדר שעקבותיו נעלמו והוא בעצם הלך לאיבוד שהוא חיפש מערה מסתורית בצורת האות M. זה היה סופר סופר קריפי. אם עדיין לא ראיתם את הטיקטוק הזה אז רוצו לצפות עכשיו ותכתבו לי למטה בתגובות מה לדעתכם קרה לו. אוקיי, בסדר, הבנתי, את מערה ואת רוצה תשומת לב, הנה בואי תרגי אותי, בסדר? הנה, התמודדתי איתך, מערה מעצבנת. אוקיי. הפחד הזה, פחד ממפלצות, טרפוביה, וגם פה יש את השלט הזרה שזה ממש ממש מפחיד, אז בואו נראה מה יש לנו לעשות. יש פה מבוך, מבוך, ובעצם אני צריכה להעיר לעצמי את הדרך. אוי, זה מבוי סתום. אוי, אני לא אוהבת מבוכים. אוקיי, אוקיי, הבנו, מפלצות! טוב, זה לא לקח הרבה זמן. טוב חברים, אני ממש מקווה שאהבתם את הסרטון הזה. אם תרצו עוד סרטונים מיוחדים על משחקים מעניינים ברובלוקס, תכתבו לי עכשיו למטה בתגובות, תשאירו לייק לסרטון. תודה רבה שצפיתם עד הסוף ועזרתם לי להתגבר על כל הפחדים שלי ברובלוקס, ונתראה בסרטון הבא.